תודה רבה, כיף להיות פה. בסופו של דבר, השאלה של הפלות נועדה להתמודד עם בעיה אחת שאפשר להגדיר אותה, והיא הבעיה של הריונות לא רצויים. אבל כשחושבים על זה, ספק אם הסיפור של הפלות הוא פתרון כל כך טוב. אנחנו מדברים על 44% מההריונות ברחבי העולם שהם הריונות לא מתוכננים. זה נתון מדהים, וחצי מהם נגמרים בהפלה. אבל הפלה זה סיפור לא פשוט. אנחנו ראינו בכנס הזה שבמדינות מסוימות הפלה היא לא חוקית, במקומות אחרים היא לא בטוחה, או באותם מקומות היא לא בטוחה, היא הליך יקר, היא הליך לא נוח. גם במקומות שהכל כאילו בסדר והכל כאילו מותר, הפלה היא לא תהליך כל כך טריוויאלי. אתה נכנס את זה, זה הליך כואב, זאת פרוצדורה, זה תהליך לא פשוט, ובסופו של דבר את מתעוררת מהרדמה עם ריק במקום שהיה בו פעם חיים, והמוח שלנו לא מתמודד עם ריק בצורה כל כך טובה, גם אם זה ריק שאנחנו יצרנו לעצמנו. ואני חושבת שאני רוצה בהרצאה הזאת להפנות את הזרקור לאלטרנטיבה, ולדון לא רק בשאלה של איך אנחנו פותרים את הבעיה של הריונות לא רצויים, אלא איך אנחנו מונעים אותה מלכתחילה. אנחנו כמרצים ומומחים לנזיקין, מתעסקים לא מעט עם השאלה של מניעת תאונות. באיזה אמצעים דיני נזיקין, ובאופן כללי דינים שמנסים למנוע תאונות, באיזה אמצעים הם מונעים אותם? והדבר המרכזי, השאלה המרכזית שאנחנו שואלים בדיני נזיקין או בתיאוריה של דיני נזיקין של הימנעות מתאונות, השאלה המרכזית שאנחנו שואלים זה מי הגורם שאותו אנחנו רוצים להרתיע. עכשיו שלושה שותפים לא לאדם. השותף ההוא, אני לא יודעת להרתיע אותו ואני לא יודעת מפי איזה מערכת כללים הוא עובד, לא משהו שאני יודעת לעבוד איתו, אבל יש לנו בעצם שתי ברירות. או שאנחנו מייצרים מערכת של אמצעי מניעה שמתאימה לגברים, או שאנחנו מייצרים מערכת שמתאימה לנשים. עכשיו בוודאי שאפשר לעבוד במקביל, גם בתיאוריה של דיני נזיקין, וזה דווקא תיאוריה יחסית חדשה שמדברת על ניסיון לתמרץ כל אחד לעשות את החלק שהוא טוב בו. אז, אבל אני שמה את זה רגע בצד ונשארת עם הדיכוטומיה בגלל שגיל נתן לי רק 7 דקות. אז כשאנחנו שואלים את עצמנו איפה אנחנו היינו רוצים שהמחקר יתעסק, איפה אנחנו היינו רוצים שהדברים יקרו, יש לנו אפשרות או להטיל את האחריות על האיש או להטיל אותה על האישה. וכאן זה מעניין לראות לאן הדברים הולכים, כי בנזיקין אנחנו מסתכלים על שני עקרונות כשאנחנו שואלים את השאלה על מי להטיל אחריות, אנחנו מסתכלים על יותר, אבל על שני עקרונות שנחשבים בינינו מאוד חשובים. השאלה הראשונה היא מה שנקרא בנזיקין, מי מונע הנזק הזול. מונע הנזק הזול, הכוונה היא מי, אם נטיל עליו את האחריות לייצר הרתעה, הוא זה שיוכל לעשות את זה בעלות חברתית נמוכה. זאת אומרת, זה יעלה פחות מבחינת חברה, זה יעלה פחות מבחינת המחירים שנשלם, לא רק בכסף, אלא גם בכל מיני עלויות אחרות. עכשיו, פה אני חושבת שזה מעניין לראות שאם מסתכלים על זה במובן הסטטי, קל להצביע דווקא על האישה. תחשבו למשל על העולם של אמצעי מניעה. לנשים יש אמצעי מניעה מהמון סוגים. יש לנו הורמונליים ולא הורמונליים בתוך הגוף ומחוץ לגוף. אנחנו יכולים לבלוע את האמצעי מניעה שלנו, להדביק אותם, להחדיר אותם. יש לנו הרבה הרבה דרכים. מה יש לגברים? יש להם שניים. אחד זה קונדום שיעיל ב-83%. ותמיד שאני אומרת את זה, כל אחד בקהל חושב על 10% שהוא מכיר שהוא היה מעלים. והאפשרות השנייה היא הליך ניתוחי של קשירה של צינורית זרע שהיא לא בטוח הפיכה. כשאנחנו מסתכלים בצורה סטטית על שתי האפשרויות האלה, אני חושבת שקל להגיד שדווקא לאישה האפשרות שלה למניעת הריון היא אפשרות שיש בה יותר בחירה, יש לה יותר כללים ויותר נוחות. זאת ועוד, אישה נושאת בסופו של דבר ברוב המחיר אם ההיריון הלא רצוי לא נמנע. היא זאת שתמשיך לשאת את התינוק ברחמה, היא זאת שתלד אותו, ובהרבה מקרים היא זאת שתישא ביותר מ-50% בעלות הטיפול שלו, גם בזמן וגם במאמץ וגם בכסף. אז מהבחינה הזאת היא גם ככה אולי לא הייתה סומכת על אמצעי מניעה שהיה לוקח האיש, ולכן יש תמריץ לשוק ממילא להשקיע באמצעי מניעה שיינתנו לאישה, בגלל שממילא היא תרצה עוד הגנה על מה שהוא לוקח. הצד השני או השאלה השנייה שדיני הנזיקין שואלים בהקשר הזה הוא מי הוא השוקל הטוב ביותר, מי הוא הגורם במערכת היחסים או במערכת המשפטית הזאת שאם נטיל עליו את האחריות המשפטית
הוא ישקול הכי טוב את כל השיקולים. ופה אנחנו הרבה פעמים מחפשים את הגורם שהוא מפנים את מלוא העלויות ואת מלוא התועלות מההחלטה. זאת אומרת, מי הבן אדם שאם הוא יקבל החלטה יותר, אם נרתיע אותו והוא יקבל החלטה שהיא יותר נכונה, הוא יכול לשקול את כל השיקולים. וגם כאן קל להצביע לאישה, כי כמו שאמרנו, היא זאת שבסופו של דבר תישא ברוב העלויות, הריון, לידה וגידול הילד. עכשיו, מאוד לא נוח עם התוצאה הזאת, כי ברור לנו שכלכלית במבחינה פשוטה, ולמרות שעובדים כבר 60 שנה על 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 אמצעי, אפילו אולי קצת יותר, על ניסיון לייצר אמצעי מניעה לגברים, וזה גם מבחינה הזאת לא כל כך טריוויאלי כמו שחשבו כשנכנסו למחקר הזה. אבל השאלה היא, למה זה גורם לנו כל כך הרבה אי נוחות? בכל זאת, מה לא בסדר בסיפור הזה? ואני רוצה להציע הסתכלות על הדבר הזה מפריזמה קצת יותר רחבה. כי אם אנחנו מסתכלים מבחינה סטטית פשוטה על השאלה מי מונע הנזק הזול, נוח לנו לראות בזה את האישה, כי היום יש לה הרבה יותר אלטרנטיבות. אבל אם אנחנו שנייה מסתכלים אחורה ומסתכלים על פריזמה שהיא יותר רחבה, ומדברים על מונע הנזק הזול גם בהסתכלות דינמית, אפשר לראות שעצם הטלת האחריות כולה או רובה המוחלט על האישה למניעת היריון מייצר מצב חברתי שיש לו עלויות מאוד גדולות. אנחנו משאירים את האישה במקום המרכזי בתכנון המשפחה, אנחנו משאירים אותה במקום שנושא ברוב העלויות, בגלל שזה כבר זה מנציח את עצמו, הרי זה גלגל, הרי היא לוקחת את האחריות אם היא מונעת את ההיריון או לא מונעת את ההיריון, וכשהיא לוקחת את האחריות אז בסופו של דבר היא גם משלמת את המחיר, ובגלל שהיא משלמת את המחיר לשוק יש יותר תמריץ לתת לה אמצעי מניעה, ובגלל שהיא לוקחת את אמצעי המניעה, אז שוב אנחנו נכנסים לאותו מעגל ולאותו מעגל. ודווקא אני חושבת שחברה בריאה, נכונה וצודקת יותר הייתה חברה שבה שני הצדדים שאחראים לדבר הזה היו לוקחים אחריות בצורה יותר שווה. אז יש לנו הסתכלות דינמית על מונע הנזק הזול, איזושהי מחשבה איך השוק יכול להיראות, ולהסתכל גם על מחירים שהם לא מחירים מיידיים, והם לא רק איך שהשוק בנוי היום מבחינת התמריצים ומבחינת הכלים שיש. זה אחד. והדבר השני שהוא קשור אליו היא שאלה של החצנות. כי היום לכל אישה ספציפית באמת יש תמריץ לקחת עליה את האחריות, כי מה יודעת? וגם למערכת חברות תרופות ומערכות מהסוג הזה יש תמריץ לפתח יחסית הרבה אמצעי מניעה לנשים, כי גם אם תופעות הלוואי הם רשימה מאוד ארוכה, ואחד הניסויים באמצעי מניעה לגברים הופסק בגלל שגברים סרבו להמשיך בו, חלק מהגברים סרבו להמשיך בו בגלל תופעות הלוואי שכללו שליש מכמות של תופעות הלוואי שהיו שנמצאות תדיר בגלולות למניעת היריון לנשים. אני יודעת, פתחתי סטופר. אז גם במצבים האלה, כשלשחקנים הפרטיים יש תמריץ שנשים ימשיכו להיות אחראיות על הסיפור הזה, מנקודת מבט חברתית זה לא נכון. אנחנו קוראים לזה במשפט בכלכלה בכלל, אנחנו קוראים לזה החצנות. זאת אומרת, הדברים שאני מחליטה לעצמי מייצרים השפעה החוצה גם על צדדים שלישיים. ואנחנו מדברים על ההשפעה שקורית בחברה, כשרק נשים מנהלות את הסיפור הזה של ילודה, וכמו שאמרנו, יש לזה השפעה חברתית לא טובה. אבל מה עושים? מה עושים, וופס, כשהשוק מושך לכיוון אחד, וגם ראינו רציונלים של משפט וכלכלה מושכים לכיוון אחד, אבל היינו רוצים שהוא ימשוך לכיוון אחר. אז רק כמה מילים. אנחנו רוצים לחפש איזה שהם דרכים שלתמרץ את השוק בכל זאת לייצר, להתאמץ יותר בייצור של אמצעי מניעה לגברים, והיום הסטטיסטיקה מדברת על 78% מהגברים שרוצים את הסיפור הזה. אני מודעת להבדל בין מה אנשים אומרים למה אנשים עושים, אבל 78% מהגברים שאומרים שהם רוצים להשתתף ולקחת חלק פעיל, זה דבר יפה וזה נתח שוק נחמד. ובכל זאת, מה צריך לעשות? אז יש כל מיני כלים שהתפתחו בעולם של משפט ויזמות. מה עושים כשאתה רוצה לתמרץ את השוק ללכת למקום שהוא לא בהכרח שם? אז אני רוצה רק לתת כמה דוגמאות כדי לראות איזה דברים יכולים להיות רלוונטיים כאן. אפשרות ראשונה זה
לייצר גרנטים או פרסים. זאת אומרת, אם אתה חושב שהשוק לבד לא מספיק למייצר תמריץ, או מייצר תמריץ חזק מדי לכיוון אחר, אתה מציע איזשהו תשלום שמקטין את העלות בשביל השחקן הבודד, והדבר הזה מגדיל את היכולת שלו להרוויח ומשנה את מערך התמריצים שלו. אפשרות שנייה מעניינת זה דרכי קיצור פטנטיות. כשרצו למשל לאפשר אנרגיה ירוקה, אבל לא היו בטוחים אם יש לזה שוק, נתנו לאנרגיה ירוקה בחלק מהמדינות לעקוף בתור של הפטנטים ולקבל פטנט יותר מהר. גם כאן יש אפשרות לייצר תמריץ שהשוק לבד לא מספיק אולי לתמרץ אותו, ככל שהמגבלה היא גם משפטית וגם עניין של תמריצים. יש עניינים של הגנות של אחריות, זאת אומרת אחת הסיבות שאנשים לפעמים לא נכנסים לכל מיני מהלכים יזמיים זה כי הם מפחדים שאם זה ילך יופי ואם, או יעתיקו אותם או יופי, ואם זה לא ילך יתבעו אותם. אז יש כל מיני safe harbors, נמלא מבטחים משפטיים שאפשר לתת, שאומרים במצבים כאלה וכאלה אתה מוגן מתביעה, יש לך כל מיני סוגים של ביטחונות, והרבה פעמים זה מעיין תמריץ שלילי לכל מיני פיתוחים. ועוד דבר שהוא מעניין שאפשר לחשוב עליו זה ניסיון לשנות את התמריצים בשוק. הפטנטים נותנים תמריץ חזק לפיתוח, אבל הם לא כל כך נותנים תמריצים בהכרח למסחור. 95% מהפטנטים מעולם לא מתמסחרים, אפילו לא מגיעים לבית משפט, סתם כתבו אותם, מישהו כתב את זה בקורות חיים, תעלה את הפטנט על הקיר. אבל אם אנחנו רוצים לתמרץ גם מסחור, לפעמים אפשר לחשוב על איזה שהם תמריצים אחרים, למשל איזשהו גרנט שמותנה בחדירה של הדברים לשוק, של המוצרים לשוק. אז הדבר שרציתי להמחיש כאן זה את החשיבות של סוג מסוים של מצבים של בעיות שצריך לא לפתור אותם אלא להיפטר מהם. צריך לנסות לא להגיע למצב שאנחנו שואלים, או לא להגיע רק למצבים, כי תמיד יהיו, כן, והשאלה חשובה מאוד מאוד, אבל לא להגיע רק למצב שאנחנו פותרים את הבעיה עם כשהיא קורית, אלא לנסות כמה שיותר לצמצם אותה, למצוא את השחקנים הנכונים, ואם אין לנו היום במצב השוקי מספיק דרכים לתמרץ את כל השחקנים, יש דרכים שאפשר לפתח אותם כדי שכל השחקנים ייקחו חלק שווה במניעה של דברים שאנחנו מזהים אותם כבעיה. תודה רבה.